כשבני זוג מתגרשים, בדרך כלל הילדים עומדים במרכז של הסכסוך, של המאבק בין הצדדים. במקרה שנשמע עליו מיד, הסכסוך הזה יידרדר עד למצב שהילדים הוצאו מהארץ על ידי אמא שלהם. אבא שלהם אומר, הם נחטפו. אנחנו אומרים שלום לעורכת הדין ג'ינה לאל נועם, שלום לך. בוקר שלום. ושלום לשלומי, שם בדוי, מכיוון שילדים מעורבים בסיפור הזה, אנחנו גם שומרים על האלמוניות שלך, נצלם אותך מאחור כך בצללית. שלום. כמה זמן אתה כבר לא עם הילדים? אני כבר לא רואה אותם כבר 8 חודשים. 8 חודשים. בני כמה הם? יש לי 2 ילדים, הגדולה היא בת 13 פלוס, והקטן הוא בן 10 פלוס. אכן זה סיפור מאוד מאוד עצוב, וכשהגיע ללקוח שלי וסיפר לי את הפרטים של המקרה, אז בוודאי שהצעד הראשוני המיידי שיכולתי לתת לו זה להגיש תביעה לבית המשפט לענייני משפחה, על פי חוק אמנת האג, שבעצם מטפל בחטיפת ילדים, כדי לקבל מבית המשפט החלטה ופסק דין שאומר שבמקרה הספציפי הזה אכן הופרו זכויות המשמורת של האב, זכויות המשמורת שהן כוללות בתוכם גם את הזכות להחליט את מקום המגורים של הילדים. ואם מתקבלת החלטה כזאת, יש לזה משמעות באמריקה? התקבלה החלטה כזאת. ויש לזה משמעות בארצות הברית? עם ההחלטה הזאת, היום צריך האב להגיש בעצם מהלך משפטי בארצות הברית כדי להחזיר את ילדיו ארצה. זה נשמע מסובך ויקר. זהו, מסיפורים של גברים נוספים שזה קרה להם, זו פרוצדורה שלוקחת הרבה מאוד זמן, ובית המשפט בארצות הברית לא ממהרים לקבוע ולהחליט ובכלל להתערב בסוגיות מהסוג הזה. מעבר לזמן שזה לוקח, ההליכים האלה כרוכים בהוצאות כספיות פשוט אדירות של עשרות אלפי דולרים, וקודם כל צריך להיות את היכולת להוציא את הכסף הזה כדי לנקוט במהלך הזה. אבל אין בעצם, זה מה שצריך לעשות, אין דרך לקצר את זה. בחוק אמנת האג אני חייבת לומר שיש צעד נוסף שאפשר להשתמש בו, אבל הוא לא פרקטי כל כך. יש רשויות מרכזיות במדינות שחתומות על האמנה, שתפקידן לשתף פעולה במטרה וולונטרית לגרום להם במקרה הזה לחזור ארצה, ולצערי וולונטרית היא לא חוזרת ארצה, ואין מנוס אלא מלנקוט הליך משפטי עיקרי בארצות הברית כדי להשיב את הילדים ארצה. שזה דבר שלוקח כמה זמן להערכתך? זה תלוי ביכולת קודם כל לממן את המהלך הזה. נעצור כאן. שלומי, תודה. תודה רבה גם לך, עורכת הדין ג'ינה לאל נועם. תודה.